אתה בן 60? אבל לא נראה. כן, אתה לא נראה בכלל. אני לא נראה בכלל. חיים, דוד יקר, רציתי לאחל לך מכאן, מעבר לים, יום הולדת שמח, יום הולדת 70. זה באמת זמן מאוד מאוד מיוחד ומרגש. אני אגיד לך תכלס, אבל לא הייתי נותן לך 70. באמת, אני מאחל לך שתמשיך להיות ככה, להנהיג את המשפחה בבריאות, בשמחה, צעיר ברוחך, כמו שאתה. באמת, ברכה והצלחה בכל מעשה ידיך. וברגע הזה באמת ככה מלא זיכרונות צפים, זיכרונות ילדות טובים אצלכם בבית, ימי עצמאות, שבתות וחגים אצל סבא וסבתא. באמת, ואני מאחל לך ולמשפחה עוד הרבה רגעים כאלה שמחים ומאושרים. ביחד פה איתי עוד כמה שרוצים לאחל. יום הולדת שמח, אנחנו אוהבים אותך. מזל טוב דוד חיים. ביי. מזל טוב דוד חיים. המון מזל טוב דוד יקר. עד 120, אושר ואושר, בריאות, נחת מהמשפחה היקרה. תמשיך להיות מספר 1. אוהבים אותך בלי סוף. בעזרת השם נכדים עד 120, אחי היקר, נצליח, ומחכים כבר שתקנה ספינה ונצא איתך לים, בעזרת השם. מזל טוב. אז חיים היקר, דוד אהוב שלי, אני מאחלת לך מזל טוב עד 120, שתהיה לנו בריא ומאושר, הכי חשוב, שתגלה את העשור החדש הזה בחייך לעשות אפילו עוד דברים, ולהצליח אפילו מזל טוב חיים, אח שלנו היקר, אח שלי הגדול והיקר, המון מזל טוב, לאח המוכשר והסקיפר לעתיד, שתמשיך ליהנות בפנסיה ולרבות נחת מהילדים המוצלחים שלך, ואוהבים אותך מאוד חיים. מזל טוב חיים. מזל טוב. לדוד חיים, אוהבים מזל טוב. בריאות אושר שתחיה עד 120, אוהבים אותך. מזל טוב דוד חיים, יום הולדת שמח, אושר, בריאות, הצלחה, תמשיך לעשות כיף, תהנה בפנסיה. מזל טוב חיים, בריאות אושר ושמחה. מזל טוב חיים, בריאות אושר והצלחה. מזל טוב חיים, אוהבים אותך כל המשפחה. איזה חרוץ. ביי, תהנה ביום הולדת. תהנה! חיים, מזל טוב. יום הולדת 70 זה לא צחוק. מוכשר ויצירתי, זהו, והרבה נחת מהילדים שלך ויאללה שהגיעו בנכדים, שיהיה גם נחת מהם. שולחים דש מקנדה הקרה. דוד חיים, אני רוצה לאחל לך מלא מזל טוב, שמחה ובריאות ואהבה, שתישאר צעיר בגוף ובנפש כמו שאתה. ואני שמעתי שמועה שאתה בכלל לא נולדת יום לפניי, אתה נולדת ב-12 באפריל? אז אני רק רוצה להגיד לך שזה מסתדר לי העניין הזה, כי תמיד היית כזה חוגג איתי ביחד ולוקח לי את אור הזרקורים, וזה סתם היה כאילו לא נעים בינינו. סתם, אבל אני ממש אוהבת אותך ויום הולדת שמח.
לך אריכות ימים, תמשיך להשתבח עם השנים ולשמור על כושר. מאחלים לך את כל הטוב שבעולם. מזל טוב. אוהבים אותך. חיים, שיא, אחד והיחיד. בעצם יש לי רק אחד, אז הוא אחד והיחיד. מה אני אגיד לך? המון מזל טוב, המון בריאות, הצלחה, בכל מעשה ידיך, שתרווה נחת מכל יוצאך נפשך, ושרק נהיה בשמחות. לחיים ומזל טוב. אח שלי, כל הטבע מברך אותך, תקשיב. ספונטני? ותמיד הייתי זנב שלו מגיל צעיר. קרציאית. מדברת עליו, לא הצליח להתפתח. יש לי גרם לי לפחד מעופות, הוא רץ אחריי עם רגליים של באמת? אמן, אמן, אמן. שיהיה מאושר ושמח עד 120. מזל טוב לחיים. מיקו שלנו. מיקו שלנו היקר והאהוב. חיים ארוכים וטובים ומלאים ביצירה, בעשייה ובכיף. כמו שאתה יודע, אתה תמשיך לעשות כל מה שאתה אוהב. אתה צעיר בנפש. בגוף. בגוף. ובנפש. עושה דברים מדהימים שלא כל אחד תוכל לעשות. מוכשר, ברוך, כישרונות. סקיפר שלנו. ברוכו והצלוחו. סקיפר שלנו, סקיפר וטייס, וצייר, ואומן, ומגייבר. תמשיך אחלה, תמשיך לעשות כל מה שאתה אוהב ועושה. להתאמן, לטייל, לנגן, לצייר, כל מה שאתה אוהב. ואנחנו מחכים לרישיון סקיפר שתתחיל... סומכים עליך שתעמוד בכל היעדים שהצבת לפניך, כמו שאתה יודע. אנחנו מצפים גם לאיזה שייט משפחתי. יאללה. יוון, קפריסין, משהו. עד 120, אח שלנו האהוב. יאללה, תארגן לנו איזה... מלא מלא מלא. אח שלי, כל מה שהאחיות שלי אמרו, ועוד ועוד ועוד. ברכות שמחה, love you. שיהיה לך רק טוב, ועוד יותר טוב. ולהוציא ציונים טובים בקורס של הסקיפרים, וקח אותנו להפלגה, ושיהיה עוד יותר טוב, ועוד יותר טוב, ועוד יותר טוב, ועוד יותר טוב. לבי, יא חתיך, יא חמוד שלנו. איזה 70, איזה אמה, אתה בנראה איזה... I've been thinking about myself today, thinking how I changed, how I really don't care if you are here or if you don't stay. Now I'm feeling those winter blues, but I don't wanna cry. All we ever do is laugh it off, and I'm sick and I don't know why. You remember that night we met? I thought you looked so good. Guess we have to take this one last time. Remember that day we did not exchange our hellos. I wasn't looking out for you. I'm sorry, I'm so shallow. I'm still looking forward to